על שורה. תמר, רבנו? כן, רבנו משגע. למה אתה סוגר? אני קשור לשם, לשרבני, אז עם סקן ניבר. צלמו אותו ומסקן הוא עובד קשור. יש אנשים לפני. יש פקח על כנעד, יש פה פקח. פקח משרד הבריאות. אני אשאל אותו. מה אתה יכול להגיד לנו על מה שמתה בפנים? יש ממצאים כבר, אדוני? מה את כל אחד פה? שים כאן עין הרציף.